זה זמן פטירת אהרון הכהן. ראיתי משהו יפה, שאהרון הכהן הוא היחידי שכתוב בתורה את יום פטירתו. לא אברהם, לא יצחק, לא יעקב, לא משה רבנו, אף אחד. הוא היחידי שכתוב בתאריך שלו, והוא גם כתוב פעמיים, או בפרשה אחרת הוא גם כתוב, אתה תצוור בחוקת, הוא עוד פעם כתוב, אבל הפעם הוא כתוב עם התאריך בדיוק. שואלים מה העניין, למה דווקא הוא? אז ראיתי משהו יפה, מרב ברוך הוזנבלום, הוא אומר שהקדוש ברוך הוא, משהו שהוא טוב הוא מפרסם אותו. מישהו שעושה משהו טוב מפרסמים אותו, אבל דבר שהוא רע מסתירים. לכם ילד שאתה רוצה לגדל אותו, זה לא טוב, תעלים. אבל אם הוא עשה משהו טוב, תפרסם בבית. זה הראיה מפה שאהרון הכהן, הוא היה אוהב שלום, רודף שלום, הוא עשה, כולו היה טוב. אחד שהוא כולו טוב, הקדוש ברוך הוא מפרסם אותו. תראו מה זה מידת השלום. מה חז"ל אומרים, פרשת דברים עכשיו, כתוב במסכת גיטין, התוספות שואל, התוספות הוא מביא שכותבים גט בי"ב שורות. הוא מביא ראיה מכמה פרשיות שביניהם יש ארבע שורות הפסקה, אז כאילו זה גט, זה מפסיק. אז הוא מצא שלוש פרשיות כאלה בתורה, לכן גט כותבים ב-12 שורות לפחות. אומר התוספות, אבל יש גם ארבע שורות בין ספר במדבר לספר דברים, בין מה שכתוב שם שנמצאים על גבול ארץ ישראל, לבין אלה הדברים אשר דיבר משה מפי אמרו, מפי עצמו אמרן, גם שם יש ארבע שורות. למה ארבע שורות האלה לא מצטרפים ל-12 שורות ויש 16 שורות? אומר שמה, בגלל שהוא דיבר, זה לא נקרא הפסק, כי משנה תורה לא חשיב הפסק, בגלל שהוא שונה את מה שכתוב למעלה. ואז יוצא שאין הפסק בין ספר במדבר לספר דברים. זה לא מובן. מה, בגלל שהוא שונה את מה שקרה למעלה? וגם מה הוא שונה? בא משה רבנו, כתוב במדרש, בא משה רבנו אל כל ישראל ואומר להם דברי תוכחה. ולמה אומר את הדברים האלה, למה הם הכיסו את השם? אז למה הוא אומר את הדברים האלה ברמז? אתם יודעים, במדבר, מול סוף, מול... הכל ברמז. למה? מפני כבודם של ישראל. והם הם דברי תוכחות והם הם משנת תורה. אתם יודעים, תורה זה דברי תוכחות? דברי תוכחות זה למוכיחים, זה לא התורה. והתורה, כל עניינה זה לגלות דברים. אז מה הולך פה? איך פתאום מה שמשה רבנו, משנת תורה, זה דברי תוכחות וגם תורה? שתי הדברים האלה. זה השיעור שהיום, אתם יודעים, איך אומרים בדור האחרון, אי אפשר להוכיח אף אחד. נכון, מכירים את זה? אסור להוכיח בדור האחרון אף אחד. למה? אדם לא יודע להוכיח את השני. אז בוא נלמד את העניין הזה של התוכחה. מה זה התוכחה? מה זה התורה שמשה רבנו פה מוכיח את עם ישראל? אומר הרמב״ם, 24 דברים מעכבים את התשובה. אתם יודעים, כל שלושת השבועות האלה, אלה ימים קשים בשביל שעם ישראל יחזרו בתשובה. אומר הרמב״ם, חמישה מהם נועלים דרכי התשובה לעושיהם בכלל. אלה הם סותמים, יש חמישה דברים שמעכבים את העולם מלחזור בתשובה. סותמים, נועלים, אי אפשר לחזור בתשובה. מה הם החמישה דברים? אחד מהם זה הפורש מהציבור. השני זה חולק על דברי חכמים. השלישי זה המלעיג על המצוות. הרביעי זה המבזה את רבותיו. הנה, עשו איזה בר מינן, עשו איזה סרטון על איזה רב גדול בישראל, לא מתביישים.
יש מחלוקת על איזה עניין. זה לא מחלוקת. אתה הולך מוציא לעג על רב גדול ישראל. אומר הרמב״ם, חמישה מהם נועלים דרכי התשובה. והחמישי זה השונא את התוכחות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אומר הרמב״ם, מי ששונא את התוכחות הוא, זה מעכב לו את התשובה, מעכב לו את התשובה. ויש בעריכות מופלגת ברמב״ם על השונא את התוכחות. אומר הרמב״ם, שהרי לא הניח לו דרך תשובה, שבזמן שמודיעים לאדם חטאיו ומחלימים אותו, שמעו טוב, מחלימים אותו, חוזר בתשובה. דעו לכם, כל המצב שיש היום, כל מה שקורה היום, זה רק בשביל מה? שנחזור בתשובה. מחלימים אותנו, מביישים אותנו, בכיס, בבריאות, בהכל, סוגרים את העולם. בשביל מה? רק בשביל דבר אחד. אומר הרמב״ם, מחלימים אותו בשביל, מודיעים לאדם חטאיו, סוגרים לו את המסעדה. אין מסעדה. למה אתה יושב שם? מי יושב שם במסעדה? אנשים, איך הם מתלבשים, איך הם נראים, סוגרים לו את אולם האירועים. הוא בא בוכה, הפגנות וזה, אבל מה, אתה להרקיד מעורם, אין לך בעיה. מחלימים אותו, מביישים אותו, פוגעים לו בכיס, בשביל שיחזור בתשובה. כמו שכתוב בתורה, אומר הרמב״ם, זכור ואל תשכח, ממרים הייתם ולא נתן השם לכם לב לדעת, עם נבל ולא חכם. איזה החלמות בתורה, חופשי על הבר. כל הלשונות האלה, אומר הרמב״ם, המכוון שבהם הוא לפגוע, להעליב, לבייש ולהוכיח ולהחלים, שבזמן שמודיעים לאדם חטאיו ומחלימים אותו, מרים לו. עכשיו פה לא עניין לפגוע בבן אדם, לבייש בן אדם, זה לא העניין פה. אומר הרמב״ם, מראים לו עד כמה, מה זה תוכחה? מראים לו עד כמה הדבר הזה לא ראוי, לא נכון. כמו שכתוב בתורה, סחור ואל תשכח. אומר הרמב״ם, מחדש כאן דבר פלא פלאות. למה מחלימים בן אדם, מביישים אותו? בשביל, מוכיחים אותו בשביל להראות לו שמיני ובי אתה לא צריך להתנהג ככה. כל הרעיון הוא שאתה בעצמך תחזור בתשובה, תבין שככה זה לא הדרך. ככה זה לא הדרך להתנהג. וזה מביישים אותו. אתם יודעים, זה קשה. הזוהר כותב שהתורה, אמרנו, מה זה קשור תורה לתוכחות? הזוהר הקדוש אומר שתורה זה מלשון לאורות, לגלות. אורי וגלי, מה דאווה סתים בקדמיתה. התורה עניינה לאורות, לגלות, לאורות את הדרך, את המעשה אשר יעשון, וגילוי הסתום. מה זה קשור תוכחה לתורה? תורה זה בא לאורות, לגלות. הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, שעניינה של התורה, זה אלה הדברים אשר דיבר משה. כל התוכחות זה תורה. אומר הרמב״ם, שעניינה של התורה זה תוכחה. מה זה תוכחה? התורה זה, יש לה גדר, גדרים. זה מחייב. שואלים הראשונים, שואלים הראשונים, לשמה היה צריך לקפות אר כגיגית במתן תורה? שמה? הרי כולם רצו לקבל את התורה בלב ובנפש. היה מישהו במעמד הר סיני שלא רצה לקבל את התורה? כולם עמדו שם ורצו לקבל את התורה. אז למה צריך כפיית אר כגיגית? למה? אומר המהר"ל שזה עיקר צורתה של קבלת התורה. אם היא הייתה ניתנת לא בדבר מחייב, אלא ברצון, אז הדבר שמחייב אותנו לא היה ניתן. ואתם, התורה ניתנת אם תרצה ואם לא תרצה, אם תקבל אותה, אם לא תקבל אותה, התורה ניתנת. התורה זה כפיית אר כגיגית. והמילה תוכחה זה עד כמה אי אפשר אחרת. שמוכיחים בן אדם, אומרים לו, תשמע, תראה, אתה לא יכול בלי תורה. אתה לא יכול, תראה איך אתה נראה. תראה איך אתה נראה. אין מציאות אחרת.
אומר הקדוש ברוך הוא, לכונה ונבחך יאמר השם. אתה בעצמך, מה זה ויכוח בבני אדם? אתה מוכיח לחבר שלך שהוא בעצמו צריך לחשוב כמוך. אתה בעצמך צריך להבין שאתה צריך לחשוב כמוני. זהו, לכו ונבחך יאמר השם. איך אנחנו אומרים? אוי לו, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, שהקדוש ברוך הוא יבוא ויוכיח כל אחד ואחד לפי מה שהוא, יוכיח לו מעצמו, מעצמו, שאתה תבין שהתירוצים שלך הם אינם תירוצים. תנו לכם, אדם הולך בעולם, אני אקנה, אני אבנה, אני אעשה, הולך לומד בבית ספר, הולך לצבא, טס לחול, מתעסק, רואה, מה הוא עושה? מה הוא עושה? חי בלי חיוב. ציפור דרור. אומר משה רבנו, תדע לך, התוכחה זה להוציא מתוך דעתך. אתה תגיע למסקנה לבד שאתה צריך ללכת. אתה צריך לקבל תורה, אתה צריך לדעת זה חיוב, עליך. זה התורה מראה לנו. אתם יודעים, הרמב״ם אומר שמחלימים אותו, מראים לו שהדבר הזה פוגע בכבודו של אדם. התורה היא באה להגיד לנו, תשמע, אתה יש לך כבוד, אתה אדם עם כבוד. אתה יציר הבריאה, אתה אדם שיש לך כבוד. יש לך כבוד. מעמד הר סיני, הוא היה עם קולות וברקים, לפידים. כל העם רואים את הקולות. היה שם מעמד שלם של כבוד. למה? להכניס לך במוח שתורה ואתה זה דבר מכובד. זה כבוד. איך כתוב שם? כתוב שם, וכל העם רואים את הקולות, את השם אשר דיבר אל משה, לבעבור נסות אתכם. כל מעמד הר סיני היה לבעבור נסות אתכם ולבעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו. מתן תורה לעבור נסות אתכם, יש ראשונים, אחד אומר נסות אתכם, לנסוע אתכם למעלה, להרים אתכם, והרמב״ם אומר לנסות אתכם שון ניסיון, שנוכל לעמוד עם תורה בכל ניסיון וניסיון שיש לנו בעולם. זה מתן תורה, זה הכבוד הגדול, גילוי הכבוד הגדול. תדע לך, אתה מכובד, אתה למעלה, אני מרים אותך למעלה, אתה למעלה, אתה כולך כבוד, כולך כבוד אחד גדול אתה. כל ניסיון שיעבור לך בחיים, אתה תדע לך, אתה מכובד, אתה תעמוד בכל הניסיונות. ומה זהו לבעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו? מה הכוונה פה? זה מתן תורה בשביל זה. שאחד שהוא חוטא, הוא מתבייש, נכון? נכון? אז איך אני גורם לאדם להתבייש? שאני מחלים בן אדם, איפה הוא מתבייש? בפנים, נכון? רוצים, מתן תורה בא להחזיר אותנו לבושה, שבן אדם שהוא חוטא הוא מתבייש. אתה, מה שייך שתחטא בכלל? מה שייך בכלל? אתה בכלל לא נמצא במקום הזה. אתה לא נמצא שם בכלל, אתה למעלה. אתם יודעים, אני הלכתי בעולם, אתה רואה את הגויים, מה זה, מה לך ולהם? מה לך ולהם? מה לך ולהתחבר איתם? מה לך ולהם? איזה דרגה אתה בכלל? איפה אתה אוחז בכלל? מה? יש להם שבת? מה יש להם? אין להם כלום. אין להם כלום. הם באו לפה 70 שנה, זהו. אין להם כלום. אתם יודעים שגויים לומדים מהם הלכות כיבוד הורים. אתה יודע, הגמרא לומדת במסכת שם, מסכת, מה? דמה מנתינה, איזה מסכת?
חך לי ברח לי מהראש. קידושין. סרט קידושין. אז לומדים הלכות כיבוד הורים מגוי. למה? גוי, אבא שלו ואמא שלו, הם הביאו אותו לתכלית שלו. מה התכלית שלו? עולם הזה. לכן יש לו חיוב מצד השכל לכבד אותם. יהודי, אבא שלו ואמא שלו לא הביאו אותו לתכלית שלו. התכלית שלו זה העולם הבא. ההורים שלנו הביאו אותנו לאפשרות שיהיה לנו עולם הבא, לא לתכלית. לכן אצלהם החיוב הוא יותר גדול שכיבוד הורים, כי הם ההורים שלו הביאו אותו לתכלית שלו. זה תכלית, עולם הזה זה תכלית? מה תכלית, עולם הזה, מה? יהיה לך פיצריה? מה תכלית? תכין רוטב? זה תכלית? כל החיים שלך תכין רוטב? זה התכלית? אומר בעל המאור, הנפש נקראת כבוד. למען נזמרך כבוד, למען תזמרך נפשי. אורי כבודי, אורי נפשי. הנפש נקראת כבוד. למה? אומר בעל המאור, כי הנפש היא אצולה מתחת לכיסא הכבוד. הנפש כולה כבוד אחד גדול. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו. וזאת תכלית הבריאה. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא ברא אלא לכבודו. ומי מגלה את הכבוד? אנחנו עם ישראל. בראשית, בשביל ישראל שנקראים ראשית, כל הכבוד מתגלה רק על ידינו. כל הכבוד, טוב יצר כבוד לשמו. ואנחנו צריכים תפיסה לאותו כבוד. סוגיית הכבוד, הנפש חייבת להיות כולה כבוד. זה עניינה. זה עניינה. והבושה זה פועל יוצא של הכבוד. אדם מתבייש. מי מתבייש? מי שנפגע הכבוד שלו. למען תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו. כמה שאנחנו יותר כבוד, פחות חוטאים. לבלתי תחטאו. הגמרא אומרת, מיני מכבדותה. מה זה מיני מכבדותה? הבגד זה כבוד. מה זה לבוש? לא בוש. אדם שיש לו כבוד הוא מתלבש. הבגד זה לא בוש, לא להתבייש. ואיפה הכבוד נמצא? בפנים. לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. והדרת פני זקן. לבעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו. זה מתן תורה. מתן תורה צריכים, אתם יודעים, אדם שהכבוד שלו נפגע, מודיעים לאדם את חטאיו, מחלימים אותו. אתם יודעים, אדם שהוא שיקור, חסר דעה. ראיתם פעם שיקור איך הוא נראה? יש איזה רב אחד, זה סיפור, שהוא היה הרב של הקהילה. יום אחד הזמינו אותו לחתונה ונתנו לו לשתות, שתה וודקה ועוד וודקה וויסקי וזה. בקיצור, נהיה שיקור, עלה על השולחן, התחיל לרקוד. יום למחרת הוא קם בבוקר, אמר, וואי, מה עשיתי? איזה פדיחות. הוא ברח מהעיר הזאת לעיר אחרת. אבל הוא בא לבית כנסת שם, הוא רואה שלט בבית כנסת, תמונה של הרב מהעיר אחרת, איך הוא רוקד על השולחן. ברח לארץ אחרת. שם הוא רואה, שלחו לשם בטלגרמה עם תמונה של הרב. אדם שהוא שיקור, הוא יכול לאבד, הוא נהיה חסר דעה, חס ושלום, יכול להסתובב ערום ברחוב, עושה בושות, חובל בעצמו. אנחנו חייבים להציל אותו, נכון? חייבים להציל אותו, לא? מרחמים עליו. חובל בחברו, חייב לשלם לו בושת.
למה הוא מתבייש? אדם שמלבין פני חברו ברבים נחשב כרוצח. נוח לו לאדם שיפין עצמו לכבשן האש ולא ילבין פני חברו ברבים. לשם כך באה תוכחה. עיקר מעמד הר סיני בא לגלות שני דברים. מעמד הר סיני זה גילוי הכבוד, ומעמד הר סיני, אתה נגלית בענן כבודיך, זה גילוי הכבוד. כל השפר, עם יחרדו, גילוי כבוד כזה אדיר. תדע מאיפה אתה. זה מה שאומר, לחזור ולשנות את כל מה שלמעלה. בא משה רבנו ומביא לנו תורה מפי עצמו. אנחנו מתחברים מהדרך שלנו לתורה, לארבעת החומשים של במדבר. אנחנו בעצמנו ממשיכים את מעמד הר סיני. איך ממשיכים? בדברי תורה, במתן תורה ובדברי תוכחה. לבעבור תהיה יראתו על פניכם. לכן אומר הרב, אומר הרב, שלכן זה דבר אחד, אני מעצמי צריך לחזור. זה עניינו של משנה תורה. משה מפי עצמו אמרה, איך אנחנו אומרים, הבית משמיים הורה, היינו לעג וקלס, כל סביבותינו, כל מגילת איכה, איך היא משתמשת בביטויים של ביזיון, לעג, קלס, מחלימים אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, במסתרים תבכה נפשי מפני גאווה, הוא בעצמו בוכה, הוא בעצמו בוכה מפני גאוותם של ישראל, שנטלה מהם וניתנה לאומות העולם. אתם יודעים, כל החומשים בורא העולם מביא אותנו, מניג אותנו, עד שמביא אותנו בסוף סדר במדבר, לארץ, בכניסה לארץ, המילים האחרונות בחומש על ירדן יריחו. מכאן והלך, אנחנו צריכים לעבור ממצב שהקדוש ברוך הוא מביא אותנו עם ענני כבוד, עם באר מים. עכשיו, מעכשיו תסתדר לבד, כמו ילד קטן, כאשר יישא האומן את היונק. ילד קטן, יש לי תינוק בבית, תינוק כזה, אתה לא יכול לבקש ממנו כלום, אתה לא יכול לעשות איתו כלום, אתה צריך לתת לו לאכול, להרים אותו, לתת לו גרפס, הכל. אבל מגיע זמן שהוא נהיה גדול, עכשיו תלך לבד, תסתדר לבד. אני עכשיו כבר זהו, אני כבר עכשיו, אתה, עכשיו אתה תגלה לי את הכבוד. זה סבר דברים. חייבים כבר מפה ללכת לבד. בעולם הוא נוהג איתנו. אתם יודעים, בבית ראשון השם דיבר איתנו, הייתה נבואה שנחרב הבית, הכל נפסק, לא נשאר כלום במעמד הר סיני. נבואה אין, ארץ ישראל אין, תורה אין, מלכיה, מלכיה ושריה בגויים, אין תורה. גירשו אותנו, הרגו את חכמנו, ביזו אותנו, אין כבוד, אין כבוד. כל זה סוגיות הכבוד, אין כבוד. עד כאן ארבעת החומשים. מכאן הדור קיבלוה בימי אחשוורוש. מכאן הייתה תוכחה כזו גדולה עם המן ואחשוורוש, באה תוכחה שהחלימו אותנו והגענו מעצמנו להוכחה שאי אפשר בלי בורא עולם, אי אפשר בלי תורה, אי אפשר בלי כבוד. הדור קיבלוה בימי אחשוורוש. זה בא מאצלנו, זה בא כמו שמשה רבנו אמר ממנו, זה בא ממנו, בא ממנו. איזה הוא בעל תשובה? שזה בא ממנו. לא אמרו לו בוא תשמור שבת, אני רוצה לשמור שבת, זה בא ממני, אי אפשר אחרת, אני לא רואה מציאות בלי זה, אני לא יכול אחרת, אין מציאות בלי בורא עולם, אני לא יכול להתחתן בלי בורא עולם, אני לא יכול להתפרנס בלי בורא עולם, אני לא יכול שיהיה לי רפואה שלמה בלי בורא עולם. זה גם אנשים עכשיו נכנסו לבידוד. אני מכיר משפחה שלמה, צדיקים, אבא, אמא, בן, בת, לא בבידוד, נדבקו. נדבקו במלונית עכשיו. מלון שרטון.
בירכתי, נכון? עוד אחד התקשר אליי, תשמע, לא הגעתי, אני בבידוד. יש שלילי, אבל עד סוף שבוע. בא לפה חולה? על ידי תוכחה הוכיחו לנו מיני ובא עד כמה הצד השני הוא בלתי אפשרי. זה קבלת התורה של ספר דברים. זו הנהגה שבורא עולם איתנו בגלות. תמיד בורא עולם, אתם יודעים, אור החיים הקדוש אומר שמחודש ועד, אלה הדברים, מחודש ועד עד זין באדר, משה לימד אותנו את התורה הזאת. אומר אור החיים, זה למד ואב ימים, כנגד המילה אלה הדברים. ומצד שני, איכה ישבה בדעת, איכה גמד למד, למה איכה חזל אומרים? בגלל למד ואב קריטות שעברו עם ישראל. אלה הדברים אשר דיבר משה, כנגד זה הם לא שמעו, נהיה איכה ישבה בדעת. איכה ישבה בדעת, בבידוד. למה איכה? למה קינות? למה בוכים? למה בוכים? מה זה איכה? איכה, אדם הראשון, אמר למשה רבנו, משה רבנו אמר, איכה אשא לבדי, מה עשה אלוהים תיככם? ישעיהו הנביא אמר, איכה הייתה לזונה? ירמיהו אומר, לבסוף, איכה ישבה בדד. מה זה איכה? אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אייקה! מה הוא לא יודע איפה הוא נמצא? מה הוא ברח למאחורי מוסיוף? איפה הוא נמצא? מה הוא בגלידות? הוא ירד למקלט להביא סודה. מה איפה? מה, בורא עולם לא יודע איפה נמצא האדם הראשון? השב"כ יודעים איפה אנחנו נמצאים. אתה יודע מה זה איכון טלפוני? מישהו שהוא חולה יש לו טלפון, עכשיו מהטלפון שלו הוא קולט את הטלפונים האחרים לידו. ואז הם מתקשרים אליהם, כנס לבידוד. וואלה, כן, שבק יודעים. ברור להם לא יודע איפה האדם הראשון נמצא. זה לא כולל חרדים, רק מסמך פולטים. היום צריך להיזהר, למה הוא, אדם צריך היום להיזהר, למה הוא יכול לקבל בידוד עכשיו. יש עונש חדש, עונש חדש, חברים. לא האמינו כל מלכי ארץ כי יבוא צער ואויב בשערי ירושלים. איך הגעתם לזה? איך הגעתם עם ישראל? איכה זה מלשון איך הגעת לאן שהגעת? איפה אתה? אתה יודע איפה אתה צריך להיות? איפה אתה? אני מכיר אחד שחזר בתשובה, הוא יודע היום כמעט כל השולחן ערוך בעל פה. אחד יודע גמרות בעל פה. איפה, אם הוא היה ממשיך איפה שהוא חי, מה הוא היה היום? מוכר ארטיק. מה הוא היה? כובס. מה הוא היה? מה הוא היה? יש אנשים, יש להם בנים, בנות, תלמידי חכמים, אברכים, גדולי ישראל יצאו מהאבא הזה. מה האבא הזה עשה? רק פשוט מאוד, הוא היה בשיעור של הרב עובדיה, זהו. בא לבת, בא למוסיוף. הרב עובדיה אמר, תכניסו את הילדים לישיבות, הם נכנסו לישיבות, משם יצאו, אני אומר לכם, אני מכיר גדולי ישראל, לא אגיד את השמות, גדולי ישראל יצאו מאבא כזה. למה? מונח אצלו הכבוד, הוא יודע מה זה כבוד, הוא יודע מה זה כבוד, יודע מה זה כבוד. אלה הדברים אשר דיבר משה. הדברים, אם הם לא נתפסים, אז הם הופכים להיות איכה ישבה בדעת. ומה עושים? בוכים. מה זה בכי? כל תשעה באב, הקדוש ברוך הוא אומר לכולם, תצאו, תבכו,
הקדוש ברוך הוא עוז וחדווה במקומו, כל הזמן הוא שמח במקומו, יש רק בלב שלו בפנים הוא בוכה על עם ישראל. אבל יום תשעה באב, לכו, תבכו, יצא על כולם תבכו עכשיו. מה העניין בבכי? אומרים חז"ל, מגלים לנו שערי דמעות לא ננעלו. כל השערים סגר עליהם הים, סגר עליהם המדבר, נבוכים הם בארץ, כל השערים סגורים. כל השערים סגורים. רק שערי דמעות לא ננעלו. בורא עולם נתן לנו מתנה. מתנה נתן לנו בורא עולם. תבכה. למה? כי בן אדם שהוא בוכה, מה הוא מרגיש? אדם שהוא בוכה, הוא מרגיש שהוא איבד את הדרך. אנחנו לא יכולים להמשיך ככה. אני לא יכול להמשיך. ראיתם פעם אדם מכובד שנלקח ממנו הכל, הופך להיות כמו שוטה, אדם שהוא בר דעת, הוא נהפך להיות משוגע, שוטה, הולך ערום ברחוב, לא תבכה עליו? לא תבכה עליו. ותפתח ותראה כי הנער בוכה ותחמול עליו. הקדוש ברוך הוא, מי שבוכה הוא מורה שאין דרך, אין לי דרך, איבדתי את הדרך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מרגיש באמת שאיבדת את הדרך? שאין לך משהו, אין אפשרות? ראה הקדוש ברוך הוא שאין העולם יכול להתקיים, שיתף איתו מידת הרחמים. פתחת את שערי הרחמים עכשיו. שערי דמעות לא ננעלו. פתחת את שערי הרחמים. זה מה שאנחנו צריכים. על תבכה, על עצמך אפילו תבכה. גם טוב. הקדוש ברוך הוא אומר, קלני מראשי, קלני מזרועי. יש יהודי אחד בצער, השכינה עמו בצער. נפתחים לך שערי שמיים. נפתחים לך שערי שמיים. חוזרים לקושי על התוספות. התוספות שאל, למה בגט יש 12 שורות? למה לא 16? הרי יש 4 שורות של הפסקה, בין במדבר לספר דברים. הוא אומר, לא, דלך, זה מאותו עניין. למה מאותו עניין? אתם יודעים שבאים, מחלימים את האדם, כמו שהרמב״ם אומר, מה זה גורם? לריחוק, נכון? אומר התוספות, תדע לך, הריחוק הזה שמחלימים, זה לא בשביל לעשות ריחוק באמת, זה בשביל להתקרב. מוכיחים את האדם בשביל שהוא יחזור בתשובה, בשביל שיתקרב. לא צריכים להוסיף את זה לשורות של הגט, צריכים לכתוב בזה שטר קידושים, אומר התוספות. איך אנחנו אומרים בסוף? סוף ירמיה אנחנו אומרים, השיבנו אליך, השיבנו השם אליך בנשובה, כי מאוס מאסתנו, קצבת עלינו עד מאוד. כך נגמרת הנבואה. הנבואה נגמרת באמת? חורבן. אין. אנחנו באים אבל ואומרים, כל אחד, אנחנו אומרים את זה בכל רם, כולם, כל כנסת ישראל, כל עם ישראל, אחרי שנגמרה הנבואה ככה, אנחנו באים ואומרים מעצמנו עכשיו, ספר דברים, אנחנו באים מעצמנו, עוד פעם אנחנו אומרים, השיבנו אבינו, השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. זה בימים האלה, במילים האלה אנחנו אומרים לבורא עולם, סגרת הכל, אבל שערי דמעה לא ננעלו, אנחנו רוצים בחזרה. אנחנו הבנו את הרמז, רוצים מחזרה. וזה, אלה הדברים אשר דיבר משה. אלה הדברים אשר דיבר משה. ואנחנו אומרים את זה מעצמנו עכשיו. כתוב, כל מי שמתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. מי שמתאבל מכין את הכרטיס זכייה שלו לראות את ירושלים בשמחתה. אבל מי שמתאבד, מי שבוכה, מי שיודע, אין דרך פה, אין פה כלום. באמת.
אז הוא הבעלים, הוא הבעלים האמיתי על השמחה שתבוא. זה מה שאנחנו רוצים. זה מה שאנחנו, לא פחות מזה. לא פחות מזה. אנחנו מבוזים, אנחנו משפלים, אנחנו שיא הכבוד, שיא הגדולה, שיא התפארת. תפארת ישראל. נבכה על זה, לעד השם נזכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.